טוב, אני אמשיך לדבר. אני מקווה שבתקשור עצמו באמת הקליטה תהיה טובה ולאורך כל הזמן. מה שרציתי לספר זה שלפני חודש בעצם התחלנו לעשות תהליך על ירושלים של ניקוי האנרגיה מעל ירושלים. המסר היה אפילו שאם זה היה נשאר יכלו להיות פה אירועים מאוד לא נחמדים. וקיבלנו גם להמשיך ביום ראשון ולהמשיך ביום שני, נדמה לי גם ביום שלישי אם אני לא טועה. זה היה 3 או 4 סשנים שנעשתה עבודת ניקוי מאוד גדולה ומאוד עוצמתית, המון ריפוי ירד על העיר. ואז הגיע גם המסר של המלך שלמה, שבעצם גם את ה-21 בדצמבר אנחנו אמורים לעשות כאן בירושלים. לשאלתי, אפשר לעשות את זה כאילו מהמרכז, אמרו לא, צריך להגיע לשם. אז אנחנו כאן. אנחנו עוד כמה דקות נתחבר לתקשור. בינתיים הייתה איתנו דגנית בשירה מקודשת ועידית עם שירי ירושלים, ואנחנו נחכה שבאמת יצטרפו עוד אנשים כדי להתחיל בתקשור. בינתיים רק 7 מתוך כמעט 50 יום. מה שנכון ברוח שושנה. מה שנכון ברוח. עכשיו התקשור, כן, תודה. מעולה, מה שמצאת אותו. זה התיאור שלי. סעמוד. נראה לי שצריך אבל לשבת... איפה המחשב? המחשב פה. שמו אותו בקלינה, המחשב? פה, ניצחנו אותו עכשיו. המחשב פה. טוב. עצמא. תצטרכי לשבת כאן, עידית, בגלל החשמל. טוב, אנחנו ממתינים וסליחה על ההמתנה. אנחנו מחכים שכולם יצטרפו שוב. בינתיים הגיעו עוד 13 איש. צריכה לשמות כיסא, עידית. לעדי. עדי בסדר. זה הרבה זמן יהיה לו ככה. זה בסדר, אפשר. נועה, את פה! נועה כאן! אושרה שלום, יחבת שלום. היי שבי, שבי, סליחה. כן, תביא עוד דרישה, זה באמת יהיה טוב. אפשר לעשות את זה מאחורה, על המשענת שלנו. תחזיקי את המדונה אצלך, שנה. שומעים טוב גם בלי המדונה? לא, היי שירה. רבקה. היי קרן. עינת. טוב, אנחנו נחכה שיהיו 20, 20 כבר, 21 לפחות, ואנחנו נתחיל. אוקיי, אנחנו נתחיל עכשיו בתקשור עצמו.
אנחנו נתחבר, נעצום עיניים, וקודם כל נתמרכז כדי להגיע למקום הכי מרכז. ואנחנו מיד מתחילים. טוב, אז נקחת נשימה עמוקה. שוב לנשום. פעם נוספת נשימה עמוקה. ועם הנשימה נרגיש את קו האמצע. נרגיש נקודה באמצע המצח, קצה האף, אמצע הסנטר, מפתח הלב. שוב מצח, אף, סנטר, מפתח הלב. אלה נקודת פתיחה שכשאנחנו מתמקדים בהן, האנרגיות שלנו נפתחות, השדות האנרגטיים. מהאינסוף יורד אלינו צינור שקוף מסביב לכל הגוף. בתוך הצינור יורד אלינו אור בצבע שנעים לנו. אנחנו נותנים לאור למלא אותנו מהראש עד הרגליים ומסביב לכל הגוף. אנחנו נברך. ברוך אתה הבורא, מקור כל הבריות, מקור כל היקומים, מקור כל הנפלאות, הבורא אחד. אני מוגנת או אני מוגן, אני מודרכת או אני מודרך, אני נרפאת ואני מרפאה לעצמי. אנחנו נביע כוונה פנימית כל אחד לוותר על התנגדות. כל ההפרעות האלה נובעות גם מהפרעות פנימיות שלנו, מאיזושהי התנגדות לתהליך שנעשה. המשפט שאני מבקשת להגיד, או אני מוותר על התנגדות, או אני מוותרת על התנגדות. אני מאפשרת לעצמי לעשות שינוי. מה שנכון ברוח, נכון בשבילי. הבורא מברך אותנו. ברוכים אתם. ברוכים ואהובים.
ההפרעות הן לא רק שלנו, הן גם הפרעות חיצוניות, שלא כל כך מאפשרים לעשות את עבודת האור. לפני שבוע, ביום שישי בעצם האחרון, עשינו בלייב בפייסבוק עבודה מאוד חזקה על סוריה, שליחת אנרגיות וריפוי, ומיד אחרי התקשור הסרטון שלי נעלם. למחרת היום גם ראיתי מורה רוחנית שניסתה להעביר מדיטציות ריפוי. כל הזמן היו הפרעות וניתוקים בתהליך שלה. אז מה שאנחנו צריכים זה פשוט להיות ממוקדים בכן. אנחנו ממוקדים ביש ואנחנו ממשיכים איתו. אנחנו נאפשר לאנרגיות לרדת. אנחנו נאפשר לעצמנו לעשות את השינוי שיאפשר את התהליך עצמו. ושוב אנחנו ננשום ואנחנו נגיד בלב כל אחד לעצמו, אני מוותר על התנגדות, אני מאפשר לעצמי לעשות שינוי, מה שנכון ברוח נכון בשבילי. הבורא מברך אותנו. שוב חוזר על הברכה. ברוכים אתם, ברוכים ואהובים. המלך שלמה מברך אותנו. האור האלוהי הקדום. המאסטר חנוך. המלאך מיכאל. ידע רב יורד. אורות גבוהים מברכים אותנו. המלך שלמה מבקש להדריך. הוא אומר שהתהליך היום הוא תהליך של התחברות לידע הקדום שלנו ולמקור. האנרגיות שיורדות מגיעות מיקום מאוד עתיק שמקורו בתחילת הבריאה. לכן ההפרעות והפחדים עולים ולא מאפשרים את השינוי כל כך. ככל שנסכים זה ילך ויתהווה. האנרגיה שיורדת היא אנרגיה בצבע תכלת וזהב. תכלת מאוד בהיר, עם זהב רקום בתוכה. היא מתחילה לרדת אלינו. מתחילה לעטוף אותנו. היא עוטפת לנו את כל העילה. כמו טלית של תכלת. המשמעות של האנרגיה הזאת היא ריפוי. ריפוי שבא עם חמלה. ריפוי שבא עם אהבה. הוא אומר דרך לא פשוטה.
היא תהליך, והיא מתאפשרת בזכותכם. בהסכמה שלכם להביא את האור. האנרגיה ממשיכה לרדת. היא מחלחלת אלינו דרך העילה. היא מתחילה לחלחל דרך מוחות לתוך הגוף הפיזי. היא מאפשרת לנו להיות בקדושה. היא מאפשרת לנו להיות באהבה. והיא מביאה אלינו את ההסכמה. זהו התדר של הבורא שיורד אלינו. לרפא, לשחרר, לסלוח ולהיסלח. להאמין ביכולות שלנו, ליצור את גן העדן כאן. מתוך אהבה, מתוך שמחה, מתוך יצירה. האנרגיה נכנסת ברכות. היא נספגת דרך האור בכל הגוף. היא מחלחלת פנימה. לכל העברים, לכל התאים, לכל ה-DNA. האנרגיה משנה את התדר הפנימי שלנו. מתחילה לעורר אותנו מבפנים. יחד עם האנרגיה יורדים אלינו ומקיפים את הבית ובתוכו מלאכים ושרפים. זהו יום של שינוי רב. היכולת להכיל את האנרגיה האלוהית עם הרכות והחמלה. מתחילה להדהד לנו בתוך הלב, בתוך צ'קרת הלב.
להביא את החמלה קודם כל לעצמנו. לשחרר את השיפוט והביקורת. לפתוח את הלב לאהבה ולאמונה. האמונה בטוב המוחלט. האמונה באהבה. האמונה באור. היא זאת שתיצור עבורכם את המציאות אותה אתם מבקשים. אין הדברים אוטומטיים, והם אינם באים רק מבקשות ותחנונים, אלא זהו שינוי פנימי שעליכם לעשות. הסכמה לוותר על כל אותן תפיסות ישנות שמחזיקות אתכם בכעס ובפחד. להאמין שהבורא תמיד איתכם. להאמין שהאהבה תמיד איתכם. ורק דרכה תוכלו ליצור את אותו עולם מופלא שאתם נושאים בלבכם מקדמת דנא. יורדת אלינו קרן אור לבנה מאוד מדויקת, והיא נכנסת לנו לתוך העין השלישית שלנו. היא מתחילה להאיר את כל המוחות, מתחילה לפתוח את כל התאים, תאי העצב, ולשחרר מהם את העצב. העצב הוא מקור הרע. העצב מדבר על אובדן. העצב מדבר על אין. העצב מדבר על חסר. ככל שתהיו איתו, כך תיצרו את זה. קרן אור לבנה עם זהוב בתוכה נכנסת לנו לתוך העין השלישית ומתחילה לנקות מאיתנו את כל האמונות האלה, להזכיר לנו שאנחנו חלק מהבורא והוא חלק מאיתנו תמיד. הוא לעולם לא עוזב. מי שעוזב זה אנחנו עם האגו. נאפשר לאנרגיה הזאת המדויקת להיכנס לנו לתוך העין השלישית ולהתחיל להאיר את המוחות מבפנים. לשחרר את הזיכרונות שקשורים זה בזה כמו שרשרת ויוצרים שוב ושוב את אותם סרטים. אפשר לאור האלוהי הזה לנקות לנו את המוחות, כל הכאב שיצרנו. אנחנו מבקשים ריפוי. נאפשר לנו לעצמנו להירפא. נאפשר לעצמנו להיות בריאים. אנחנו בריאים כשאנחנו מסכימים. אנחנו מבקשים את השפע. השפע הוא אנחנו. נסכים לראות את השפע שזורם אלינו.
נסכים לראות אותו, ליצור אותו. נסכים להאמין בו, שהוא קיים בשבילנו כל הזמן. האור האלוהי מבקש, תנו לי לתת לכם. תנו לי להיות איתכם. שחררו, אפשרו, והדברים יגיעו. האור הלבן הזהוב ממלא לנו את כל המוחות. הוא משחרר מעל כל תאי העצב את העצב. במקום העטיפה האפורה, תאי הצו הופכים להיות לבנים, מוארים, קולטים, מחוברים. תנו לאנרגיה הזאת לשחרר את כל מה שאינו אהבה. יורד צליל, קול. דגנית תתחיל עם הצליל, אנחנו נצטרף אליה. צליל שבא לפתוח לנו את השמיעה הפנימית, את היכולת שלנו להקשיב. להקשיב למי שאנחנו באמת, להקשיב לקול האלוהי בתוכנו, להקשיב לאמת שלנו. כל מי שמקשיב גם לשיר, זה הצליל, צריכים לתת לו להיכנס פנימה. הוא נכנס גם כשאנחנו משמיעים את הצליל. אז לפתוח את הפה גם הגברים, להתחיל לשיר.
נמצא איתנו גם המאסטר חנוך. הוא מבקש להעביר מסר. הוא מזכיר לנו שבצלמו נבראנו, ושעלינו לזכור זאת. שהמחשבות השליליות, הפחתת הערך העצמי, הכעס והביקורת, משכיחים מאיתנו את המקום הזה שבצלמו נבראנו. הוא אומר שהוא בתקופה שלפני נוח עוד הוא ירד לגוף כדור הארץ, וכשהוא עזב הוא לא נפטר. אלוהים לקחו איתו. גלגול נוסף שלו הוא אליהו הנביא שעלה בסערה השמיימה. היכולת להיות ברוחני יחד עם הגוף הפיזי היא יכולת שמגיעה אליכם בימים אלה. זוהי תקופה שהאנרגיות היורדות באות לאפשר לכם להעלות את התדר של הגוף הפיזי, להעלות את התדר של המציאות הפיזית שלכם, ולהתחיל ליצור את הטוב. הבחירה בטוב היא בחירה. הדרך לעשות זאת היא על ידי ההודיה. אנחנו יהודים. המשמעות של השם היא הודיה. ויש את היוד, שזה הבורא. כשאנחנו מתחברים להודיה באמת, ולא לצאת ידי חובה, או כתפקיד, או כעשייה שהיא למען משהו, אלא באמת מתחילים לראות את הטוב בחייכם, להתחיל להודות עליו כל היום, כל היום, עד שהמוח שלכם יתרגל לחשוב רק על הטוב. הוא מאוד רגיל לחשוב על הצד השני, על מה לא טוב, על מה לא בסדר, על מה חסר, על מי לא בסדר, ועל עצמכם שלא בסדר. ככל שאתם מתרגלים להיות שם ולא בסדר, בשיפוט, בביקורת, בכעס ובפחד, זה הופך להיות אוטומטי. זה כמו וירוס. וירוס במחשבים שלכם. אם היה לכם וירוס במחשבים, אתם מיד הייתם רוצים לתקן את זה. אתם מיד הייתם רוצים לרפא את זה. רפאו את המחשב שלכם. הוא מלא וירוסים. ואפשר יהיה לעשות זאת רק על ידי ההודיה. להיות מי שאתם באמת. הודיה היהודי, ליוד, לבורא. להודות לאור, להודות לטוב, להודות לאהבה. להסכים לראות כמה שפע יש לכם בחיים. להסכים לראות כמה טוב יש לכם בחיים. ההסתכלות על מה לא טוב מגדיל לכם את זה. לא מאפשר לכם להיות מעבר לזה. וזה ממשיך למגנט את זה אליכם, כי הווירוס הזה עובד על אוטומט. הוא הולך ומחזיר לכם כל הזמן,
כמו מעגל, את אותו סרט, את אותם אמונות, את אותם אנשים ואנשים דומים. אתם רוצים אהבה? תנו אהבה. היו באהבה. פרגנו לעצמכם. פרגנו לאהובים שלכם. הסכימו להגיד להם תודה על כל דבר שהם עושים. זה לא מובן מאליו. זה לא אוטומטי. הם עושים בשבילכם. תגידו תודה. וגם אם זה רק חיוך או חיבוק. זאת גם נתינה. אפשרו לעצמכם לתת. הנתינה שלכם מגדילה אתכם. היו במחשבה מה אני יכול לתת. כשאתם הולכים לבית, כשאתם הולכים לבקר, כשאתם עם הילדים, כשאתם עם בני הזוג. מה אני יכול לתת, מה אני יכולה לתת. המוח שלכם הוא מאוד מתוחכם. ישנו בו מרכז שהנתינה והקבלה נמצאים באותו מקום. כשאתם בנתינה, אתם מקבלים באופן אוטומטי. רק עליכם לעשות זאת מספיק זמן, ושזה יהפוך להיות אוטומטי אצלכם, במחשבות, ברגשות, במוח שלכם. ההודיה והמחשבה על הטוב ממלא את הגוף שלכם אנרגיה. אתם לא תראו רופאים אם תמשיכו לעשות זאת. אתם לא תחוו חסר בכסף, כי אתם תאפשרו לשפע הזה, לאור, לטוב, להיות בחייכם. כשאתם בחסר, בכל חסר, בריאותי, כלכלי, זוגי, מערכות יחסים, יש לכם אינטרס לא מודע להחזיק בזה. ואתם יוצרים את זה שוב ושוב. אתם רוצים את הטוב, עברו דירה אליו. שחררו את הצד הזה. שחררו את המקום שכביכול מנסה להיות אינטליגנטי. שמנסה כל הזמן לשפוט אם נכון ולא נכון. מנסה כל הזמן להיות בסדר בקריטריונים של אחרים. שחררו את זה. זה לא עובד לכם. זה מביא לכם רק את החסר. זה מביא לכם את הכאב. ואז בסוף החיים, כשיורד לכם מהאסימון, אתם שואלים, למה עשיתי את זה? למה לא נהניתי מכל רגע? עם ילדיי, בזוגתי, עם השפע שלי, עם הבריאות שלי, עם הצחוק, עם האהבה, עם היצירה. אפשרו לזה להיות. זה שלכם. זה בשבילכם. האנרגיה הזאת היא זאת שתעלה את התדר של הגוף הפיזי. והיא זאת שתאפשר לו להיות שותף של הנשמה. כרגע אצל רוב האנשים יש לכם נתק בין הגוף הפיזי והנשמה. יש חוט אור דק שמחבר ביניהם, אבל הוא מאפשר רק את הקיום בקטנה. הוא מאפשר רק את העשייה מתוך חובה, מתוך לחץ. ואז יום אחד השמן הזה נגמר ומתחילים להיות חולים. שחררו את זה. זאת הייתה התבנית שלכם במשך גלגולים. זה היה תהליך של דעת טובה. אנחנו נמצאים עכשיו בתקופה חדשה. תקופה שעליכם לבחור להיות בעץ החיים. לבחור באהבה המוחלטת. לבחור בטוב המוחלט. לבחור באור המוחלט. הוא אומר, אני כאן איתכם.
המלאכים השרופים, מלאכי הבריאה החדשה, הם פה במיוחד בשביל לעזור לכם. כשאתם במצוקה, קראו להם. המלאכים האלה באו לעזור לכם, לעבור את התהליך של המעבר מעץ הדעת, טוב ורע, אל עץ החיים, אל הבחירה המוחלטת. לצאת מהמקום שאתם מתנדנדים, כמו לולב, בין שני הצדדים, עד שהכל הופך להיות אפור. אין אור ואין חושך, יש רק גוונים של אפור. שחררו את זה. אתם ראויים להרבה יותר. הוא מברך אותנו עם המון אהבה. המלך שלמה מבקש שנתחבר שוב לאנרגיה בצבע תכלת עם הזהב. נאפשר לה שוב לחלחל אלינו. נאפשר לה שוב להיות. לתת לנו את הטוב, את הרכות, את האהבה ואת השמחה. אפשרו לעצמכם להגיד בתוככם, אני ראוי, אלוהים אוהב אותי. אלוהים אוהב אותי תמיד. אין אצלו שיפוט, אין אצלו ביקורת. הוא תמיד כאן. הוא מבקש שאנחנו נכניס לתוך היום את הצליל, את הקול הפנימי שלנו, שיוצא מבפנים ומאיר אותנו. זה הקול שמאפשר לנו להדהד עם הקול האלוהי בתוכנו. אנחנו שוב נקשיב לקול הזה, ותנו לו להיות שם. אתם בשביל עצמכם. פתחו את הפה ותנית איתנו. כל הנשמה.
אפשרו לה להיות. קבלו אותה באהבה. תנו לה ביטוי. זה לא אומר אם אתם יודעים לשיר או לא. זה אומר אני הולך להקשיב לקול הזה בתוכי. הקול הזה שיודע. הקול הזה שמקשיב ומביא איתו תדר איתו. המלך שלמה מברך אותנו. המאסטר חנוך, הבורא מברך אותנו. המלך שלמה מבקש שאנחנו נצא להפסקה של חצי שעה, שנוכל להכיל את מה שכבר ירד, ואנחנו נתחבר מחדש. הוא ממליץ לשתות הרבה מים. אנחנו ניקח נשימה עמוקה. לדמיין שורשים מכפות הרגליים ועצם הזנב לתוך האדמה. ואנחנו עץ. ואני אספור מ-1 עד 5. ועם הספירה נחזור לכאן ועכשיו. 1, 2, 3, 4, 5. אנחנו ניפגש שוב.